הכי נמוך. הכי נמוך. כן, אנחנו בעזרת השם ממשיכים ללכות פסח. שלום רב יוסף. תשמע, היום אני מעייף. אין לי טיפת כוח. אל תשחק לי מעצבים. אני הולך לעיניים שלי נעצמות. אמן, הכי נמוך. עכשיו, אנחנו אמרנו שבוע הבא יהיה לי לסדר לדוגמה. אני ברח לי שזה הבחירות. אז יהיה ב-12:15. אתם מסכימים? אתם מסכימים? ואני אגיע רעי. אתם באזור הזה 12:15? לא, אני רואה את הרשימה, אני שואל אם אתם באזור ב-12:15? 12:15 יש שיעור שמי... לא, אני ב-12:15. אז אנחנו נעשה את זה, ובעזרת השם, השלמה שלו תהיה שבוע אחרי. בסדר? בעזרת השם יבוא. אנחנו נמשיך הלכות פסח. ניגע גם במכירת חמץ, נושא של החמץ בפסח, כמה פרטים מעשיים שקורה לכל אחד בבית שצריך לדעת אותם. אם יש נקודה שאני מעלה ואמרתי שבוע שעבר, תגידו לי, נדלג. אני לא תופס איפה אמרתי, מה אמרתי. חמץ של ישראל שעבר עליו הפסח אסור בענה. אסור בענה. אם יש חמץ של יהודי שעבר עליו הפסח, לא רק אסור באכילה, אסור לענות ממנו. באת למקולת ואחרי פסח ואתה אומר, איפה התעודת מכירת חמץ? כן, כן, מכרתי, איפה התעודה? שכוח, נכון. אין תעודה, אסור לקנות ממנו דבר חמץ עד זמן סביר, לא 30, זמן סביר שהתחולה של החמץ התחלפה בחנות. תלוי איזה חנות קודם, לא איזה מוצר. ותלוי איזה מוצר. כן, השאלה באיזה חנות. יש חנויות מקולות במושבים, בקושי זז. בקושי נכנסים אנשים, זה יכול להתייבש חודשים לא לקנות ממנו. הביא לחם טרי. תלוי. זה המודד, אסור לך, אסור בענה. אין פה משחקים. אבל אם הוא מחר את זה. אם מחר, אז זה חמץ של גוי שעבר עליו הפסח, מותר בענה. עכשיו, המחירה הזאת, זה לא סגולה לעושר. או סגולה ל... לדע מה, שלום בית. כי ההורים הפוסקים, מי שחושב זה סגולה או משהו, זה בעיה. זה בעיה, אין פה מחירה. למה, רבותיי, המחירה הזאת, כמה שהיא עוצמתית, עוצמתית, חד משמעית, היא יכולה ליפול הלכתית ומשפטית על פי החלטה שלך אם הגוי יבוא אליך בחג. הרי אין פה איזה מסמך עם עדות שאתה יכול להגיד, אדוני, אני חתמתי. יותר מכך, יש לך ידיד בעבודה, יש לך קרוב משפחה, אתה רוצה לזכות אותו, הוא גר בצפת. אתה נמצא פה באזור יבנה, אשדוד, אתה מוכר את החמץ, כותב במכתב, ברשימה, משה כהן, צפת, עם טלפון, הוא בכלל לא ידע בכלל. הלכה למעשה זה תופס. הצלת בו את כל החמץ. שאל אותי, אבל מה יקרה אם במהלך החג אותו גוי בדיוק יהיה בצפת ויכנס ויגיד לו, משה כהן בטלפון, כן, אני רוצה לבוא אליך. כאילו, משוגע, לך מפה, מי אתה? אני מוכר את החמץ, אני? אז תגיד לי, אם ככה, אז אפשר לאכוף את זה, נכון? אין בעיה. כשהוא יעשה את זה, באותו רגע מה יקרה? הוברר שזה לא מחר, ואז חמץ של יהודי שעבר הפסח, עשו בענה, צורק את כל החמץ לפח.
זהו. מאותה סיבה רבותיי, אפשר למכור חמץ דרך פקס, דרך מייל, דרך טלפון, פלאפון, אינטרנט, מטרפים, אבל בתנאי שתוודא שזה שלחת לו פקס או מייל או אינטרנט שזה בר ביצוע. אחר כך אדוני כבר סגרנו את הרשימות מזמן, אז לא מכרת. איך השולחים אין חזרה שנישות? הבא שהדרך כלל הזה אוטומט, ואם לא יפסו את המערכת, יכול לשלוח בחנוכה מייל, ישימו לך בחזרה, פסח קשר ושמח, החמץ שלך מכור. מה זה הגדרה של חמץ של גוי? כל דבר שהוא תוצרת של גויים, זה נקרא חמץ של גוי? לא. לא, אני אסביר, אני אסביר, אני אסביר. יש לך בבית וויסקי. יש לך וויסקי? יש לי בקבוק אחד. יפה. גם צל? יפה. אני בשביל. תגיד לי, כמה עולה הוויסקי הזה? לא יודע, אוקיי, כבר כמה שנים בבית. וויסקי עולה יקר. 50, 60 דולר, 70 דולר, נכון? לא, מה פתאום? איזה וויסקי? ויקטור, כמה עולה? לא חשוב, השאלה זה, לא חשוב כמה עולה. הוויסקי הזה, אני לא אגיד לך, זרוק אותו מהבית. אף שאנחנו מקפידים לכתחילה לא להשאיר חמץ גמור בבית. השאלה שלי, אני צריך למכור אותו. אני, חביבי, אני לא מתחמק. אני רוצה להרוויח עוד פרט שלא ייפול פה במהלך. אני התחלתי דק. אני לא מתחמק. הלכנו לכתחילה, חמץ גמור שהוא לא הפסד או משהו. נשאר לך איזה חתיכת בורקס, או איזה ג'חנון, אני יודע מה, מלווח, או איזה פיטה. מה אתה מוכר אותה? אתה נורמלי? חמץ גמור, זרוק אותה, תגמור. זה א', אבל פעמים שזה כבר עולה כסף. יש לך ארגז בירה לבנה, יש לך בקבוק וויסקי, אף אחד לא יגיד לך תזרוק אותו. אתם יודעים, העדה החרדית, היום התחדש לי הדבר הזה, כל כך התפעלתי מהם. מה אני אומר לכם, מקצועיות ואחריות. אני תמיד מתפעל מהעדה החרדית, אומר לכם את האמת, אף שיש חילוקי דעות, אני מתפעל מהם. היום מסרתי שיעור, אמרתי לכם, יום שלישי שיעור לבעלי מאפיות, מאפיות, סליחה. שם מנהל בכיר מאנג'ל בשיעור אומר לי שעדה חרדית נתה הוראה לאנג'ל, סיפור מעניין, אתם לא תאמינו, נראה מי יפתור את החידה הזאת. אני לא מסכים לך להשאיר בצק במקפיא לפסח, אבל רוק על החפוי אני מסכים. אני תודה השתגעתי, אמרתי, מה זה? מה, יש הבדל בחמץ ביניהם? שתיהם חמץ גמור. אם אתה מקפיד לא להשאיר חמץ גמור, איך אתה מאשר לו להשאיר רוג הלך ופסי שמרים במקפיא? שיגע אותי הקטע הזה. עכשיו אני יכול להתקשר לראשים, זה שיושב מולי בשיעור, אמר חכה כבוד הרב, התקשר למשגיח הראשי של אנג'ל, שלום הרב סלונים, כן, תגיד לי, זה נכון התופעה הזאת? אומר לו כן. אומר לו, סליחה, תסביר לי מה ההבדל. שמע מה הוא מסביר, איזה יופי, איך נהניתי. מפה תבינו איזה מסמר מסתובב ברחובות למי שמחמיר, לא מעיקר הדין. תשמעו טוב, יש הרבה מחמירים אחרי פסח, אני בדרך כלל לפרסם את זה גם, כי זו תופעה שאני בדקתי עם אנשים בתמימות שלהם, תמימות שלהם. הגרא כתוב שהיה אוכל חמץ מיד בצאת החג, אבל חמץ שעבר עליו הפסח לא היה אוכל. למה אוכל? שלא יהיה בל תוסיף. אבל היה מקפיד שלאכול מחמץ שנוצר אחרי הפסח. על החומרה הזאת, רבי בן ציון אבא שאול אומר, אנחנו לא מחמירים את החומרה הזאת. אנחנו מקפידים לא להשאיר. אבל חמץ שנשאר, תאכל אותו חופשי. אבל הציבור החרדי, זה חומרה שיש כאילו חושבים, זה דאורייתא, זה מה שמצחיק. אבל זה חומרה שתפסה. מה היא תפסה תאוצה? כל הריכוזים החרדים, יש שני מושגים. נאפה לאחר הפסח, ויש מחמירים, נתחל לאחר הפסח. אתה
אתה מסתכל בסופרים, בשעה 10 בבוקר, ביום יום אחרי הפסח, מגיע מסעית של בגלה, טרי, חבל לך על הזמן. אנג'ל, הכל אפוי טרי. למה? מקפידים זה. יושב בעל מאפייה כמה סניפים במחנה יהודה בשיעור, בתמימות שלו. הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, אני, באישור הרבנות, מקפיא בצקים, מוצאי פסח, אופה תעוגות, וכל החרדים שבאים אצלי, שואלים אותי, נאפה לאחר הפסח? מה אני אומר להם? כן, הוא שיקר? רק תראו איזה בלוף, הוא בתמימות שלו. למה זה בלוף? תראה איזה עלמא דשיקרא. הרי מה זה נאפה לאחר הפסח? מי שהמציא את השם הזה, השם הזה הורתו שלו בקדושה. בלבל את כל האנשים. הרי הוא באמת, הוא לא שיקר, הוא נאפה לאחר הפסח. יא ריבון העולם, אני משתגע. מה הבעיה בחמץ? האפייה או הלישה? הלישה. הלישה. עבור האפייה היא מונעת החמץ. גם מצות אופים אותם. אז מה הם מחמירים? לא לאכול מדבר שלה שהוא אותו אחר הפסח. אז מה הם עשו? סליחה, הם מקפידים לא לאכול דבר שלה שהוא אותו לפני פסח. אז מה עשו כל המאפיות? הולכים מכינים בצקים לפני פסח, מקפיאים, מוצא החג מוציאים ושח אותו בתנור. כבודות נאפה לאחר הפסח? כן, תשים, תשים 5 קילו. תראה, אתה נורמלי. לא עשית כלום. עכשיו תראו את המסמר העדה חרדית, איזה כישרון. העדה חרדית תפסו את הפלונטר הזה. תפסו את הפלונטר, תראה איזה גאונות. אני מתפעל פשוט. מתפעל מה... זה חוכמה של טכניקה של כשרות, זה לא רק ההלכה. צריך להביא את כל היואנסים כדי לסנדל את כל הקומבינטורים. זה היופי בעוצמה. אמת או לא? תשמע, תשמע מה הם עשו. זה רק אצלהם. איך? רק אצלהם. את מי אתה עוקץ אותי או אותם? לא עוקץ אותם. תשמע, תשמע, אם היית בשוק המזון... אתה לא צוחק, הם מספר אחד. אף שכמה כעסו עליי שאמרתי את זה, איך אתה אומר דבר כזה, אתה פוגע בזה? אני יודע מה אני אומר. תשמעו איזה טריק הם עשו. מה קורה? הרי ברור שעדה חרדית לא יגידו לאנג'ל, זרוק את כל החמץ גמור. תגיד, אתם נורמלים? מיליונים. יש איזה פוסק, יגיד לך תזרוק? בתעשייה הביתית אומר לך תזרוק את הפיתות מהמקפיא, נכון? אבל אדם שיש לו עסקי, מה, יש איזה סופר שיגידו לו, רב אחד יגיד לו תוציא את כל החמץ לפח? מה פתאום? שים לב מה קרה. שנים היו הולכים, אופים את הרוגלח, סליחה, לשים את הרוגלח ומקפיאים אותו. מוצאי פסח מוציאים אותו, אופים אותו, אתה מקבל רוגלח טרי במימון על הבוקר. מה המדבקה שנדבקת על פי חוק על הרוגלח? טרי מהיום. וזה מסמר, זה בלוף. למה זה בלוף? כי הוא חמץ לפני. אמרו ידע חרדי, תקשיב ידידי, אתה רוצה לעשות רוגלח? תאפה אותם לפני החג, ואז תהיה חייב לשים מדבקה של לפני החג, תוציא אותם לאפשרה שהם כבר אפויים אחרי החג, במדבקה יהיה כתוב, מדבקה של לפני שבועיים, לא אכפת לי. אבל לעשות בצק ולהקפיא, אני לא מסכים לך. הבאתם את הטריק? מה אתם מסתכלים עליי כאילו פורים היום? בנצי! אתה הבאת את המסמר פה? עבדת קשה היום או מה? מה אחד זה לקוח ששיגע אותך היום? מה הרבה? חוץ ממני? היום סגר לי עסקה לכן אני... כן. אבל תקשיבו, מה זה תחזור? הרב, ומה אם זה לחם? איך? ומה אם זה לחם? אתה באת עכשיו. אז איך אתה, מה זה חוסך? אתה שואל בשבילו, תמיד לי שהוא יודע להסתדר יפה, אני אחזור. מה הם אלה שמכנים למימונה? מה לכם ולמימונה, תימנים? אל תתערב, עזוב את המימונה לאחר. למה? מי מכין למימונה? מה, לפני החג? כן. מעיקר הדין זה לא אסור. מעיקר הדין זה לא איסור. מעיקר הדין, אין אפשר להגיד אסור. זה לא מפעל. אין דבר כזה בהלכה מפעל לא מפעל. היום ההוראה של הרבנות, כל הקונדיטוריות מכינות כמויות לפני פסח. בהלכה אין בה, יא חביבי רבי ראובן באבנר, אין בהלכה הבדל
בין פרטי. ההנהגה היא שפרטי לא יעשה את זה, אבל זה לא האיסור. אם בא מרוקאית, אומרת, עשיתי שבקיה לפני פסח, הקפאתי אותה, אני אוכל אותה. אומר לך בן ציון אבא שאול, כל החומרות שאתם מכירים, אומר רבי בן ציון, זה רק לא להשאיר. אבל אם מישהו ישאיר, יוכלו ענבים ויסבאו. לכן אומר לך, באת אחרי פסח לסופר, תקנה, מה אתה מבלבל את המוח? לא נטחן ולא כלום. עכשיו נחזור רגע למסמר של העדה החרדית, רוצים לדעת. יש הבדל אם נשאר או לכם לחתחילה ולמכור, יש הבדל, שני דברים שונים. הלכתית, איזה איסור עשית? הוא מכר את החמץ. אם כלום, אז אתה מסכים. ידוע, בטח. אז איזה איסור עשית, רבי ראובן? אתה מסכים שאין איסור, נכון? לא ראוי, מסכים איתך. נכון. עכשיו שים לב עוד פעם, נעזור בקצרה. אם אנג'ל מקפיא בצק, שהוא מוציא אותו במוצאי פסח ואופה אותו, איזה מדבקה הוא שם עליו? נאפה, כי באמת הוא נאפה אז. כי החוק לא מחייב לשים מדבקה של הלישה, של האפייה. במאמר מוסגר, יש מאפייה ענקית בארץ, לא אגיד את שמה, שאת כל החלות שאתם קונים שלהם, בדקתי את זה מבפנים, זה מגיע מצ'יינה לפני 6 חודשים, בקונטיינר. רצמי, צ'יינות יושבים, עושים שם את הקליעה ואומרים לקובה צ'אבס. סיני, צ'יינה, מה אסור? מה אסור? אתה מכיר מאפייה היום שיהודי עושה משהו? עכשיו שים לב, מה יקרה שהם יוציאו את הרוגל אחרי יום ראשון טרי? כל המחמירים ירוצו לקלוט, נכון? נאפל אחר הפסח. וזה בלוף, למה בלוף? כי זה חמץ לפני פסח. אנחנו אומרים, עדה חרדית, אני לא מסכים לך. אתה רוצה לשמור? תאפה אותם לפני החג, תקפיא את כל האפויים, תמלא את כל המקפיאים באפויים, תוציא אותם להפשרה במוצאי החג. ואז מה יהיה כתוב על הרוגל אח? לפני הפסח. אדוני, זה אפייה של לפני שבועיים. כן. ואז ידעו שזה לא נפל אחר הפסח. מפה תבין, קונדיטוריה ששואלים אותו, כבודו, זה נפל אחר הפסח? אומר לך כן. מה זה עוזר לי? הרי זה בצק שלפני פסח. אפייה זה לא הבעיה. אבל הרב, כנסו פה את הבעל המאפייה, כשהברות זה דווקא אצל מי שלא מכיר את המושגים. אין כנס. אין איסור מקר הדין. אין איסור מקר הדין. זה למחמירים חושבים לגרה. הבנת אותי. הלאה. מה קורה בחג? זה סוג של חומש, אבל בזמן נסים לאחסן בבנקרים שלנו רוגיות ודברים שהם חמץ ונאכל אותם בצאת הפסח. מי אמר את זה? אני שואל, לא אמר. לא, אני אומר, מי שמע... אבל אם אנג'ל עושים את הקורסונים האלה ושמים אותם ומוציאים אותם, מפשירים אותם... כן, אבל זה יוצא, אם אני... זה מה שאמרתי, הם לא יוצאו את זה על שם שזה נעשה מיד אחרי פסח. לא נעשה בלי שם, בלי כלום. בבית שלך, בלי שם, אני שם הוגיות יקרות. הוא אומר, במקום שאנג'ל ישמור, במקום שאנג'ל ישמור, אני אשמור, בצאת החג. זוכר. אבל אם אתה מחמיר, מחרתי. אם אתה מחמיר, אתה תלך תיקח מה שנטחן ונאפה לאחר הפסח. כן, בדיוק. מה שנטחן ונאפה. זה חרדית לא מחמירה. אז שישנו את המושג. הם מחמירים, אבל הם קודמים על המוצר אם נטחן או לא. יש כמה מסלולים. רוב הציבור, אצלכם ביבנה לא תראו את זה. אצלכם ואם את הסחורה הישנה. אצל החרדים בסופרים שם מגיע כל הסחורת, מגיעים משטחים של ופלים. אני אומר לכם, מי שאכל את הוופלים של אחרי פסח באזורים חרדיים, אתה לא מאמין שזה, אתה בחיים לא אכל את הוופלה ככה. אני אומר לכם, ממש לפני 10 שעות יצא מאתנו. זאת אומרת, זה נדחן ונלש והכל אחרי. כן, אם זה חומרה שנדחן, זה נדחן גם, בדיוק. המתחנות עובדות מוצאי החג. עכשיו בחג פעמים רבות שאנחנו רוצים איזה, צריך איזה פלסטר, צריך איזה משהו. וידוע, אלו שעושים, שמים מדבקות בסופר, מוכרים מדבקה מכור לגוי. קטנה כזאת, חצי סנטימטר, שלא יחליך את הארונות מטבח. הוא שם את זה על הדלת בארון מטבח ומלא את כל הארון בחמץ. הוא לא מדביק את הדלת, לא קושר את הדלת. כי הגברת אומרת, זה עושה לכלוך הצבע של הדבק. גברת עושה לך לכלוך? אל תשים משם חמץ. רבותיי, אומר מרן צריך שמחיצה 10 טפחים. אי אפשר להשאיר ככה ומישהו בלילה יבוא באמצע, הוא בכלל לא מסתכל על המדבקה, פותח ומוציא.
איזה שמירה עשית. אבל מה הבעיה היא? שמת את זה בארון, שמת את זה במחסן, נעלת, סגרת החמץ, מכור לגוי, הכל בסדר. באמצע החג, אתה מחפש עכשיו איזה מברג. דחוף. מלכת אידיוט. אתה צריך איזה פלסטר, צריך איזה דיסק, לא יודע מה. איפה זה שם? מה אני עושה? מה הבעיה? אם אני פותח את המחסן, ואני יוצא, יש צד שאני מערער את כל המחירת חמץ. שהרי מכרו את זה לגוי, המקום הוא מוזכר או מכור לגוי, אז זה של הגוי. אז אם תגיד לי, אני מצפצף על הגוי, ידידי, אם אתה מצפצף על הגוי, אתה מסבך את המחירה לכאורה. למה? כי אתה מראה שזה סתם צחוק ילדים. כי אם זה מכור באמת, איך אתה נוגע? אתה גנב? אתה לא גנב. אומר החזון איש, איך? המקום מוזכר או מכור לגוי. המקום של המקום מוזכר או מכור לגוי. ככה, מדוע זה מוזכר? למכור את החמץ, חמץ זה מטלטלין. אז מה הם עושים? מזכירים את המקום, ואז על פי המקום יכול לזכות בחמץ. כי אי אפשר למכור מטלטלין, רבי שמעון, רבי משה. אתה יש לך עת ביד. עת ביד. קור לי אותו. קור לי אותו. מחרת. כמה כסף רצית? קח שקל. רבי יוסף, תן לו שקל. העת שמה. של מי העת? עדיין שלי. למה עדיין שלך? אתה לא הקבעת. למה צריך להקביע? למה צריך להקבע? שילם. למה לא? כסף? כסף זה מעל הכל. דבר תורה מעות קונות. אבל אמרו חכמים, עשו תקנה. כסף לא קונה מטלטלין. רק אם עשה קניין הקבעה, משיכה וכו'. למה? שמה יאמר, שמה נשרפו חיתך בעלייה. מה הכוונה? תחשוב שאתה מוכר לי עכשיו איזה אופניים שיש לך בגינה, בסדר? אתה רוצה לקנות אופניים? יש לי אופניים תקועות שם בגינה, תביא 100 שקל, לך תצא עכשיו לרחוב היסמין, קח אותם. אני נסעתי ליסמין, המספר פותח את החצר, כאשר אליך, תגיד לי, נדנדה בצבע ורוד? כן. אתה לא רואה לדנדה אופניים? אין אופניים. אין אופניים. עכשיו מתחיל ויכוח בינינו. אתה אומר, האופניים נגנבו מתי? לפני או אחרי? אתה אומר נגנבו מתי? אחרי. אחרי זאת אומרת, קניתי את האופניים, וגנבו אותם 5 דקות אחרי. למי גנבו אותם? לי. אני הפסדתי. אני אומר לך, לא. גנבו אותם לפני, שקרן, תחזיר את הכסף, לא מכרת לי כלום, מכרת לי הוואלה, היה אופניים שם. איזה רב יפתור את הבעיה? שלמה המלך לא יפתור את הבעיה. אמרו רבותינו, תשמע, צריך להביא פה פתרון יצירתי. רבותיי, מי שעושה דבר כזה, לא קנה את האופניים. עד שימשוך מטלטלין. עכשיו יש קניין חצר, יש עוד קניינים. מה שעושים, המקום הוא מכור לגוי. הוא מוזכר לגוי. וזה גם כן, רבותיי, מי שיוצא מהבית לפסח, הלך לבית מלון. בית מלון. נסע לפסח להורים. שבוע הוא לא דורך בבית. שולחן ערוך אומר, מי שיצא מביתו, תוך 30 יום קודם החג, חייב לנקות את הבית, לעשות בדיקת חמץ. אנשים צועקים, תגיד, אתה רוצה שגע אותנו? בשביל מה הלכנו לבית מלון? בשביל לחסוך את הכאב ראש. אתה אומר לי לנקות שם 7 חדרים, שם הכל נראה שם בוקה ומבולקה, אתה אומר, מה עשינו? בא לך מציון הבא שאומר, יש פתרון. תעשה מכירת חמץ מוקדמת. תמכור את כל הבית לגוי. ואז מה שמחרת לגוי... לא צריך בדיקה. הרי אם מחרתי את המחסן, אז אני לא בודק את המחסן. מיכאל, את המחסן אתה בודק בדיקה חמץ? לא, בלי צחוק, נו. למה לא? כי הקצת אותו לחמץ. אולי כי גם אין לו מחסן. אז אני מקצה את כל הבית. אומר חמץ, תשאיר איזה קטע קטן, שעליו יתקיים הבדיקה, ותוקק את החתיכה הזאת. זה נקרא מכירת י' ג' מוקדמת. הבנתם את הרעיון? ואז שמגיע זמן... כבר זה לא שלך. הוא מכור לגוי לפני שהגיע הזמן לבדיקה. שמתם לב מה הטריק? הטריק הוא שמחרת לגוי לא בבוקר כמו ביבנה בערב פסח. כי אז לא פתר לי את הבעיה. כי בליל הבדיקה, הלו, אני מוכר לגוי, איפה הגוי? לא מחרת, לא מחרת, תבדוק. לא, אני מחרת יום לפני. זה נקרא מחרת י' ג'. יש גופי כשרות, בטח אצל החרדים, מסות מוכרים ביוד ג' יש מכירת יוד ג' ומכירת יוד ד' שתי מכירות מה הבעיה? בטח, מה הבעיה?
בעיה? איזה בעיה? זהו, שבחור ביום ג' אין הלכה למכור חמץ בכלל. איפה הלכה? בדיקת חמץ. בדיקה, אתה בודק את הבית שלך. אבל אם מכרת אותו לגוי, אז מה תבדוק? מה אתה מוכן לזה? איזה בית אתה מוכן לזה? הבית שלך, כל המקומות לא קשר לפסח, כל זה מכור או סחור לגוי. זה שלו? זה שלו. יעני, אסור לך לשאול שם. יעני, מותר למכור. שאלת שאלה יפה. חזרת לשאלה ששאלתי עם הפלסטר. באמצע החג הגברת נזכרת, אתה יודע שהחליפה ההיא בסוכות עכשיו מתאימה לי? עכשיו את נזכרת, אמרנו שיצאנו לחג לגמרי. אני מה נלבש בחג, הכל יתלכלך. סע הביתה, כנס תוציא את הסמלה מהארון. איך אני אלך הביתה עכשיו? עם כל הבית הזה, מכור לגוי, זה כמו מחסן. אומר החזון איש, בדרך הקראי, לצורך גדול אפשר להיכנס. כל הבית? לצורך זה. איך? חמץ, חמץ, כן. נכון, נכון, חזק וברוך. מה? מה זה בית סחור? שלך? לא, אתה גר בסחירות. נו. גם בסחירות, הכל ההזכרה נעשית שאתה, יש הסכמה ברורה, אין התנגדות. אם ההתנגדות צריך להגיד לך את זה מראש. כולם היום עושים מחירה ומייחדים את המקומות, ועל דעת זה, סחירות, הגדרה של ההלכתית, סחירות ליום הממכרו, חושן משפט. סחירות ליום, סחירות לשנה, זה מחר גמור, זה שלך לגמרי. יש מחלוקת הרמב״ם והראש, מה קורה? נפל כדור למרפסת. אין סימנים, אין כלום. אתה בא מהכולל, נכנס, רואה כדור במרפסת. מגביע אותו, מי זכה? אתה או המזכיר? זה מחלוקת ספרדים אשכנזים. שאלה מה קורה עם המזכיר אשכנזי והסוחר ספרדי. בהרבה חוזים... זה רמב״ם וראש ומרן ורמה בפשטות. בהרבה חוזים המזכיר מכניס סעיף שאסור לך להזכיר לדירה. דיורים לגור. דיורים לגור? דיורים לגור, יא חביבי. שעוד נפקא מינות, לא רק זה. תגיד לי, מכרתי חמץ לגוי. יש לי שם וויסקי מענבים. מותר לשתות וויסקי מענבים של גוי? לא. איך אתה שותה אותו אחרי הפסח? הוא לא נגע בו. סמם לא נגע. של גוי? ויקטור, הגוי ממוצא החג מחזיר לך את היין, נכון? את הוויסקי. איך אתה שותה אותו? של גוי. יש מושג יהודי מטהר ינו של גוי. מה זה מטהר? מישהו יודע פה ערבית? מה זה מטהר? חזק רבינציה. חזק אתה. ערבית, מטהר זה מוהל. בעברית, מטהר בלכות יין נסך, פעמים שיהודי מטהר את היין של הגוי. מה זה? לא, לא, שנייה, שנייה, נסך. תראה מה הוא עושה. בא ערבי עכשיו, רוצה להקים יקב. נוצרי. בא לרב, אומר, שמה, אני רוצה כשרות. כשרות. גוי! אומר, אני אתן לך כשרות. אתה מהתנאים שלנו? צילינדר אני שם. אני פתיחה וסגירה רק משגיחים שלי, כל העובדים יהודים, אתה בעל הבית. מצוין או לא? זה נקרא יהודי מטהר ינו של גוי. שמת לב מה עשיתי? כי מה שאמר רבי דוב, הרי מה החשש ביין? נגיעה, נסך, פה יש חשש? אותו דבר מהסיבה הזאת, יין חמץ לאחר הפסח שחזר, הגוי מכר לי אותו, אמת מכר לך, אבל זה גוי שיהודי, אני יודע שגוי לא נגע בו. לכן הוא מותר ואינו אסור משום יין נסך. עכשיו שהשנה יוצא פסח ביום שבת. יפה מאוד. שואל רבי משה, שאלה יפה. כל שנה שואלים. כל שנה שואלים. מה קורה השנה, כמו שנה שעברה, שיחול שביעי של פסח ביום שישי, ורבי משה נראה על פניו, שאוהב בירה לבנה. איזה חברה אתה, אני רואה בשבת אתה כמה אתה שותה. אתה רואה? ילדים. ילדים אשר חנן. רק בירות. איזה בירה אתם שותים? מה? שחורה?
לא, שחורה לא לבנה. אבי משה, משהו, משהו. אז יש את הבירות הזולות של החרדים, 5 ב-10, עם החזר 25 אגורות לבקבוק. לא צורק אתכם, תבוא לסופר, תראה באותו מדף 5 ב-10 ולידו 1 ב-8. תודה רבה, אז יש לו בירה שלו, אז מה יקרה? לא, לא, הוא שמע בירה בכלל יצא מדעתו. תקרא את המפה. תשמע, עכשיו יש לו ארגז בירה במחסן. לא הבנתי את התשובה שאמרת לי קודם לגבי אם המזכיר מכניס סעיף שאסור לסוחר להזכיר את המדינה לאף אחד. זה בכל חוזה לא נורמלי לא להזכיר, אבל פה זה משהו אחר, זה לא דיורים. הוא לא רוצה שתביא דיירים לדירה, אבל משהו הלכתי אין בעיה. עכשיו שים לב, בירה שבת יהיה שביעי של פסח יום שישי, בעזרת השם בליל שבת רבי משה השאיר בירה לפני פסח. למה? כי אמרנו בשיעור שאם זה כמות שלא יהיה הפסד לא לזרוק לפח, יש לו ארגז בירה במחסן. רוצה בשבת אחרי סעודת שבת שלא יסתבך עם הכלים של פסח, מוציא מנקה את השולחן, שם הכל חד פעמי, מוציא כיבוד ומתחיל טקס השקת הבירה. מה הבעיות בדבר הזה? יש בזה כמה תיקים. תיק ראשון, איך בכלל אתה נוגע? אתה גנב. ואם אתה גנב אז אתה מעריר את המחירת חמץ. למה? כי הגוי לא חזר להיפגש עם הרבנים ולמכור את החמץ בחזרה, כי זה שבת. אין פוקע מאליו. פוקע מאליו פירושו עשתה מחירה לזמן. לא עושים מחירה לזמן. מחירה לזמן פירושו זה כמו השכרה כמעט. עושים מחירה חלוטה. אני מוכר את האוטו שלי לשבוע, עוד שבוע יפוג אוטומט המחירה. מה זה נקרא ביידיש? שכירות. לא עושים את זה, יש סעיף אחר שרבי עובדי אומר לעשות. חכה רגע, זה טענה ראשונה. טענה שנייה, מה עם מוקצה? כל חמץ בפסח הרי הוא מוקצה מחמת גופו, קודם שלא רואי להכילה, מוקצה כמו עורלה, כמו טבל, מוקצה. בכניסת שבת של מוצאי שביעי של פסח, בבין השמשות, בין השקיעה לצאת הכוכבים, הוא היה מוקצה, ספק, ספק יום, ספק לילה. ויש כלל במוקצה, כל מוקצה שהיה בבין השמשות מוקצה, אפילו אם יש סיבה חזקה להפקיע אותו בשבת, מוקצה לכל היום נהיה. כמו הדוגמה פה, נכון שבין השמשות הוא מוקצה, למה הוא מוקצה? כי זה ספק. נו, ספק מה? מה היה בין השמשות? מה הספק היה? חמץ. ספק חמץ. אבל עוד שעתיים מה הוא יהיה? יום חול. אבל כאן בין השמשות מה הוא היה? מוקצה. נעשה מוקצה לכל הזה. טענה שנייה. בא רבי עובדיה, מביא פתרון לבעיה הראשונה. לא כמו נרות שבת. סליחה. זה לא כמו העניין של נרות שבת, שבתום ההדלקה שלהם... מידות התקצה, זה הבעיה פה לכאורה. כן, אבל נרות שבת אני יודע שבעוד 4 שעות... ואז אפשר להרים את המגש. זה משהו אחר, יפה מאוד. בגלל שזה עשוי ככה, פה זה לא ככה. אבל פה ייגמר, בין השמשות הבא ייגמר המוקצה שלהם. אז רגע, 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 שנייה. שנייה, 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 רבי בן ציון. בכל היום. חזק ואמץ. עוד שנייה. תאויל בלק. חזק. שמעת מה טוען רבי בן ציון? שמעת מה קושה שהוא מקשה? למה נר הדולק הוא לא מוקצה שיקבע? כן? אין לעשות לו תנאי. כי הוא עתיד לכבות. הוא אומר, ראה, עתיד פסח לצאת. חכה טרף נענה על זה. עכשיו, אומר רבי עובדיה, על הנושא של הגוי יש פתרון, אבל אני עשיתי בדיקה, אמרתי לכם זה שנה שעברה, כדאי להזכיר את זה. אומר רבי עובדיה בחווה דעת, הרבנות מוסיפה סעיף בחוזה עם הגוי, שהגוי נותן הסכמה, תשתמשו בחמץ שלי, ושנשב לעשות חישובי כספים, נעשה קיזוזים.
פתרון או לא פתרון? בערב פסח, לא. הם ייפגשו במוצאי שבת. אבל בהסכם מכירה בערב חג, עשיב, אבל, שרבי עובדיה היה חי, הוא היה רב הראשי לישראל, אז הוא יכל להכתיב לכל הרבניות. עשיתי בדיקה בכמה ערים, פניתי לרבני ערים, אמרתי, כבודו עושה את הסעיף הזה? ערים ספרדיות, רבני ערים ספרדים. אומר לי רב מסוים, אני לא מוסיף את הסעיף הזה. אמרתי לו, למה אתה לא מוסיף? הרי רבי עובדיה אומר שמוסיפים, והציבור הולך כמו רבי עובדיה, הוא הולך להוציא במחסנים בירה ופיתות אם יש לו, ואתה מכשיל אותו, כי אתה לא מוסיף את הסעיף. אומר לי, תשמע, בוא תגור פה, ותראה מה הולך פה במוצאי החג. אנשים מהצהריים גם מוציאים זה, מתחילים לעשות מופלטות, ג'אבן, כל מיני מאכלים. אמרתי לו, מה זה קשור לנושא? הרי אחד כזה גם עכשיו ממשיך לעשות. אני דואג לאלו שמקיימים את ההלכה. הם לא עושים את זה. הם עושים את הרב עובדיה, והרב עובדיה אומר להם, תשתמשו, אז אתה עכשיו מכשיל אותם. אמרו לי, אז בוא תעזור לי. תפרסם בציבור, ברדיו, שמי שמוכר חמץ אצלי, אסור לו לגוע בחמץ עד מוצאי שבת. הפוך על הפוך. פניתי לגופי קשרות הבדצים, אמרו, גם אנחנו לא מוסיפים את הסעיף. למה? רוצים שתהיה מכירה חלוטה, בלי תנאים, בלי לשגע את השכל. תעשה מכירה אמיתית, מה זה הקונצים האלו? פה תנאי, פה תנאי, פה תנאי, לא נשאר כלום המכירה הזאת. נכון, הרבה אומר ככה, אתה אומר נכון, סגר שכתוב בבדץ. איך? בבדץ, כתוב לא כולל פסח. מה שכתוב בבדץ זה כולל פסח. כן. עוד שנייה, רבי יוסף, עוד שנייה. עוד שנייה. עכשיו, מה תעשה עם המוקצה? אומר הראש, מיגו מחמת יום שעבר לא אמרינה, והסביר את זה בטוב טעם, בעומקה של הלכה, רבי בן ציון. נסביר. תסתכלו, הנה יש פה סרגל, בואו תראו איזה יופי. זה השבוע, השבוע, עזוב פסח, השבוע זה יום שישי. אתם רואים את הפסים? זה יום שישי. זה באמצע ובין השמשות של כניסת שבת. אתה רואה אותו? והחלק הזה זה יום שבת. זה בסדר עד לפה? בסדר? שימו לב מה קרה. שבת, השבת, עוד 3-4 ימים בעזרת השם. בשקיעה היה לי פה, יש עוד כוח, יש פה טוש יותר חזק. נעשה ככה, נעשה פה יום וב, יום זין, בין הרב לא רואים השמשות. יש מבצע באופטיקנה. לא רואים. תראי לי, כמה שנים אתה לא מתגעגע לבית ספר, אתה מתאר, אתה לא נזכר במורה שאתה עושה לך ככה בכיתה? תראו את הלוח. תראה, זה יום שישי, זה בין השמשות באמצע, וזה שבת. הנה, הגיע פה המוקצה בין השמשות. אם החלק הזה משתייך ליום הקודם, זה מוקצה או לא מוקצה? לא מוקצה. אם הוא משתייך ליום הזה? מוקצה. מוקצה. בין השמשות ספק, כל רגע ספק, יום ספק לילה. אמת או לא אמת? פסח זה בדיוק הפוך. בוא תשים לב מה קרה. יום שישי, שביעי של פסח, הנה הוא. הגיע השקיעה, כל רגע ספק יום שעבר, ספק היום הבא. אם זה משתייך ליום שעבר, מה דינו? חמץ או לא חמץ? חמץ. אם זה משתייך ליום הבא, אז זה כבר יום כל השנה יום רגיל. אומר הראש, מוקצה במיגו אומרים, מחמת יום הבא, לא מחמת יום שעבר. ולכן פה במוצאי שביעי של פסח אתה רוצה ספק מחמת היום ההוא, היום ההוא כבר נגמר, לכן זה לא מוקצה. לכן הלכה למעשה, אם מכרת בגוף כשרות שהוסיף את התנאי, אז תלך. רבי שלמה משה אמר, שהתחיל להיות רב של ירושלים, התקשרתי אליו, אמרתי לו, הרב, מה אני מפרסם לציבור, ירושלים מוסיפים את התנאי או לא? אמרת לי לבדוק. למה זה לא ארצי?
כל רבנות עושה מה רוצה. אין ארצי. אין ארצי. איך? אתה לא יכול. יש מה שאתה חותם בטופס, זה לא מה שעושים עם הגוי. תק את הפרטים האוויר. כל התנאים וכל הפירוט והכל, זה בהסכם מול הגוי. אמר לי רבי שלמה משה אמר, בדק את זה באמת, אמר לי לפרסם, אומר, ככה אומר לי, אמר לי, אני אוסיף את התנאי הזה. באמת, בשנים הוא מוסיף את התנאי, כי הציבור הולך כמו רבי עובדיה, מה אתה מסבך אותם? מה, אתה בא לחנך את העולם עכשיו? לכן, מי שמוכר בבדצים, שלא יתעסק עם החמץ. מי שמכר ברבנות מקומית, תלוי איזה, שיבדוק איפה הוא מכר, אם עשו או לא עשו. יש הרבה רבני ערים ששאלתי כמה, לא הרבה, לא שאלתי את כל הארץ, כן? הם אומרים שהם לא מוסיפים את התנאי הזה. ואם לא מוסיפים, יש לך בעיה לגוע בחמץ ותמתין עד מוצאי שבת, כמה שעות אחרי צאת שבת. איך? כמה שעות זה... הם מפרסמים, שעה וחצי, שעתיים. שזה ודאי רבנו אותם. איך נדע הרב? איפה שאתה מוכר, תבדוק. אל יום ראשון. או, אם אתה לא יודע, אל תיגע. מה מרוקאים? מי מה לא עושה מופלטות? זה החג שעושה מופלטה, לא סותר. נכון בשבת החמץ, אה? נכון, הקמח עצמו הוא לא צריך מוכירה. הוא לא מוקצה. קמח הוא, גם קודם כל קמח זה מוקצה, לא מצד חמץ, אבל הוא חמץ. כל הקמח זה חיטה לטוטה. כל הקמח היום הוא קמח חמץ. מי שעושה מצות מקמח לבן מצוי, זה חמץ. אין קונצים. כל מה שממציאים, לא יודע מאיפה, בדקנו את זה, הכל בא עובר לטיטה, הכל רטוב, תפוח, תוחנים את הכל, ונגמר, מה, איפה יש דבר כזה? מוקצה, מוקצה, מה מוקצה? כל קמח הוא מוקצה, לא קשור לזה. כל קמח, כל השנה הוא מוקצה, כל שבת. חמץ, ודאי. קמח לבן, תחביב ומחסן, ודאי, מה השאלה? ודאי. עכשיו, המוצא חמץ בפסח. יש כאלו יגידו, מה קרה? איזה הלכה מוזר הזאת? מי מוצא חמץ בפסח? בבית? אתה נורמלי? סיפרתי לכם, אם אתם זוכרים, אני התחתנתי בערב ראש חודש ניסן. אני כל שנה בלכות פסח בשיעורים נזכר בזה, יוריד להם מצב רוח. צריך שאני רוצה כסף מתנת נישואין. אמר לי, זה תימני, הפוך. תהיה מבסוט, היא צריכה לקנות לך. אני התחתנתי, גרנו בבייסמן. זה, אתם יודעים. מרתף. יש לזה שפה יותר מקצועית. לא רוצה להגיד לכם איך קוראים לזה ברחוב הירושלמי. בית עלמין לאנשים חיים. אתמול הייתי חנוכת בית של גיסי ברמת שלמה. מקווה שהוא לא שומע אותי. נכנסת בית יפה, הכל אתה יושב. אין חלונות. מתיח יכול להיות. מסתכל למעלה, רואה איזה חור בתקרה, ספק אם זה חלון, ספק חלון דמה, או ספק חלון שפונה לעוד חדר שממנו יש חלון. וזה לוקחים 4,000, 4,500. זה יוקרה של ירושלים. מתחת האדמה. חניות, הנה, אבי ויקטור יגיד לכם. גם מים באת. כן. עכשיו, אני לקחתי גם כן איזה מרתף כזה של איזה וילה. הפריץ היה למעלה. ואין סיכוי שהוא שומע אותי. כן? בקיצור, היה מי לכלך, אין ילדים, אין כלום. אז אמרנו, תראה, קודם כל לא נכניס לחם הביתה, נכניס פיתות. ואת הפיתות נעטוף בשתי שקיות, כדי שלא זה. עכשיו, מה, תאכל פיתה וקנית 10 פיתות, מה, תשאיר את זה ככה, יזרק, חבל. צריך להקפיא זה, לשמור על הטריות. נקפיא ונוציא. בעוונות הרבים, שכחתי את הפיתה במקפיא. חול המועד, אני בא פותח את המקפיא, שם מרחם ויציל, פיתה נמצאת בפתח של המקפיא בולטת. תמי, את המקפיא? פיתה. מה עשו? שורף את החמץ. אז כותב שולחן ערוך, המוצא חמץ בפסח. נבער. בביתו. אם זה בשבת, או ביום טוב, כופה עליו כלי מיד, ובמוצאי יום טוב או שבת, צורפו מיד. זה לא שלך, מחר גם לגוד. רגע. רגע. אבל אם זה בחול המועד, צורפו מיד. שואל רבי נפתולי,
מה זה? הצעקת פה שהמחירה היא מחירה גמורה. ואמר לנו רבי שלום, יהי חמה וטוב שאותה בנעימים, אמן. אמר רבי שלום שהוא אומר, אני מוכר את כל החמץ שברשותי. זה כולל מה שבמקפיא. אז איך אתה שורף גנב זה של הגוי? אז אם יש את הסייף של הרובדיה, מותר לך? לא, הסייף של הרובדיה לא כתוב לשרוף. זה מוצא החג הסייף של הרובדיה. חביב, אל תמיס על הרובדיה יותר מדי. לא, תפסיק, אתה תעסק במספרים שם, עזוב את הרובדיה. מה עושים? תראו כי במועד יש פוסקים שכותבים מי שמצא חמץ בפסח בבית היום אם הוא עשה מחירת חמץ אסור לו לשרוף אותו כי אם הוא שורף הוא גנב באיזה ספר זה כתוב? כי במועד תודה לעזרה לפרסום הביא דעות כאלו אבל הלכה למעשה שורפו מדוע? איזה איסור יש? זה לא שלך גזל הגוי לא, אל תשרוף, תשאיר את זה שם, איזה יסור? לא, אסור להשאיר חמץ ככה מגולה בבית, יא חביבי, גם אם זה של הגוי, מה זה פה, מחסן פה? זה בל יראה. זה לא מחסן של החמץ, לא מצד בל יראה, אסור שמה יאכל את זה. כן, קשן. וחוץ מזה, מה זה תשאיר אותו? על השולחן הוא אומר שורפו מיד, אז מה אתה אומר לי תשאיר אותו? זה השאלה. אז מה, כל הלכה הזאת בעצם לא רלוונטית למי שמכר חמץ. אבל הלכה למעשה, וכך הכרעה שמה, כמו הפוסקים, שורפו. למה, של הגוי. יש הסכמת הגוי במחירת חמץ, שאתם תתנהלו על פי ההלכה היהודית. אני לא מתחיל לקחת ולאכול את זה ולעשות דברים. אם ההלכה אומרת שורפו מיד, מה שהיה ב... רבותיי, שלא יהיו טעויות. מי שמצא בקבוק וויסקי, בארון בגדים, בחדר ילדים, באמצע בדיקת חמץ, שתה כוסית, והשאיר את הבקבוק בארון, וחול המועד פותח, רואה וויסקי. מה, אני אגיד לו שיפוצץ את הבקבוק? זה לא נקרא מצא חמץ בפסח, זה החמץ הברור שהוא מכר, בטעות יצא מהמחסן. כן, שיהיה ברור, זה פשוט. ברור, איפה, אתה עולה חדש פה, תגיד לי? זה לקח לך 5 שנים להגיד את זה? אז מה אתה רוצה? מה אתה מחביא פה? איזה עקיצה? ראית 9 כבר, אתה מלפני שאני אברח, ניתן לו איזה אחד? שעה הוא התאפק, אבל אני חייב לתת לחרדים האלו איזה אחד. אבל תערובות זה לא מוגבל, נכון? רק על חמץ ודאי. מה? אבל תערובות לא. מה לא? תערובת חמץ עם קשר. עם מה? תערובת חמץ. מה לא מבינה? תערובת חמץ? מצא פתיתים עם זה? חמץ בפסח זה, מה זה? לא. איך שלא, רק שנייה, בוא נסיים פה. נגיד מי מחלוק השר. אה, זה משהו אחר, זה לא תערובת. זה לא תערובת. זה חשש. איך? לא, זה לא עכשיו, זה לא, מה זה שלחו שלו? אני עובד אצלם. כן, כן, זה משהו שמודד בשיעור אחר. אה, לציבור? אה, מחילה. ולאליה זה נכון. ממש, אליה, אליה. לא הבנתי, מה זה קשור לציבור? קשור לציבור? אחר כך, זה גם. תראה, נסיים, רבי יוסי. זה חוב לציבור, נגיד בכל אם לא. כמה דקות נסיים, שחרר את הציבור, נשב ביחד. אז זה כוסבירה כאן. ערבית. כן? אז הלכה למעשה, שורפו. מה עושים אלו שעובדים בעירייה? עובדי עירייה, המנהל עבודה אומר, אני מזהיר אתכם, אני אראה בפח זבל מסביב, אז שארתם השפעה מסתביב לפח. הציבור מתלוננים. זה הדתי הזה, בא לאסוף את הזבל בחול המועד מסביב. דרך אגב, יש לי שכן מולי, הוא הסדרן של כל הזבלנים של ירושלים. זה סיפור, מעניין הזבל של ירושלים. זה סיפור מעניין רק ללמוד על הנושא של הזבל של ירושלים. זה סיפור, אומר לכם, זה לשמוע את, זה ממש מעניין, זה מה שקורה שם, צריך לשמוע את זה, זה נושא מעניין, אבל תשאירו את זה להזדמנות. סיפר לי, והייתי שבוע, שבת שבוע הייתי בירושלים, היו כמה נהגי מסעיות שם, בקטמונים, שאלתי אותם, כולם אמרו, וואן נכון, יש תופעה מעניינת באזור גאולה מהשערים, כל הנהגי זבל לא מבינים את זה שנים מה קורה. הרי זה אזור, מכיר מהשערים? זה אזור צפוף, ערימות של זבל. מגיע החג, אין טיפת זבל כל השבוע עד מוצאי החג. הנהגים משתגעים, באים לעשות סיבוב, אין מה להרים מהפח, אין מה להרים מהפח, פחים ריקים.
בדוק מה שאני אומר לכם. עכשיו, הנהגים משתגעים, אומר, מה קורה פה? מה, משפחות ברוכות ילדים לא אוכלים? מה שאוכלים ביום חול כבר אין פה מקום לזבל. איך בחג אין מקום? אבל הם מחמירים בהלכות חול המועד. הם לא מפנים אשפה מהבית. אז תגיד לי, מה קורה? והבתים שלהם מבוסמים ונעימים, רבותיי. כן, כן, כן. תבוא לבית שלהם, תענוג של ריח. איך זה? לוקחים את כל הזבל, סוגרים אותו בכמה שקיות, שמים בצד. שקיות, שקיות. יוצא החג, שבוע עבודה לפנות הזבל של יום אחד. זה במשורים. מחסנים את כל הזבל. איך? חול המועד. תרחה. תרחה. עכשיו, איך הגענו לזבל הזה עכשיו? איך הגענו לזבל הזה, נו? איך הגעתי לשם? נו, תגמור כבר. פועל עירייה, אומר לו מנהל העבודה, תרים את הזבל, מה אתה משאיר אותו בחוץ? אנשים מתלוננים. התקשרו, כל שנה מתקשרים, מה עושים? אני רואה שם הפיתות. איפה כבוד הבריאות? כל הבן אדם נכנס לבית. איפה הפיתות? מה הוא עושה? איך? סיפרתי את זה כדי שיהיה לך מה לעקוץ, ראיתי שאתה נבוך פשוט. עזוב, נו, דבר לעניין, דבר לעניין, דבר לעניין, עזוב. תאמין לי, הריח אצלם בבית, תענוג. אין, לא יעזור, זה, תדע לך, שונא את החרדים, לא יעזור כלום. זה יום שלישי, הוא מצביע גנץ. אני אומר לך, תראה בבן זכאי בקלפי גנץ, זה שלו. איך אמר הרב מזוז? גנץ ביידיש מה זה? ברווז. גנץ? עכשיו, בוא נגמור. מה עושים? אז ככה, הוא צריך לגרור אותו פחות משלוש טפחים גובה כדי לא להגביע והוא זוכה, או לבוא לעבודה עם ספרי של אקונומיקה ולפגום את החמץ ואז שהוא פגום ירים אותו, או בשעת הדחק יש צד להקל שיגביע אותו ויגיד על דעת שאני מכוון מפורש לא לזכות בו. זה לא פשוט, לא פשוט, שזה בדק הבית בגוף פייטט, השאלה אם בהקבע אפשר לכוון שלא לזכות או לא. זה הפתרונות למי שפוגש את זה במצב הזה, וזה פעמים קורה רבותה בבניין שלך. אתה יוצא מהבניין, פתאום רואה שקית ביסלי. עכשיו אתה יכול להתעלם מזה, בחוץ ברחוב. אתה אומר, תשמע, אם אני אתעלם, מה יקרה? עוד יבוא תכף ילדים של השכנים, מסכנים, לא יודע, הם יאכלו את הביסלי הזה, יאכלו את הוואפלי הזה. אותו מהלך, דחף אותו עם הרגל, אל תגביע אותו שלוש טפחים, עד שתביא אותו שם, קבור אותו מתחת לפח ברגל, ואז לא הגבעת אותו, לא זכית בחמץ, ואז אין לך חובת ביור לבער אותו. שליך לפח, אתה צריך להגביע, פח גבוה. לא, אתה זורק את זה לפני שאתה... איך לפני שאתה אומר? לא הבנתי. יש איזו אפליקציה כזאת שאמרו לי. לא יודע מה אתה אומר. סדר רבותיי, יום שלישי הבא בעזר השם אנחנו נעשה את ליל הסדר לדוגמה. רבי יפה, למה לא כתבתם את זה בדף? חבל. זה תירוצים של מיקי. צחקתי. יום שלישי ב-12:15 בעזרת השם יהיה ליל הסדר לדוגמה. עכשיו אנחנו לא נגמור את כל ליל הסדר, כי באחד מסתיים השיעור, ומסתם גם הוא יוצא שיהיה מקביט ברבע לאחד. כן? אז השלמה תהיה בשבוע לאחר מכן. אז נשתדל, מי שמהחבר'ה שלנו לבוא, יהיה לי לסדר לדוגמה בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אני רוצה להגיד שתי מילים. רבי שאלת רבי אפרים? שאלת את רבי אפרים? רבי אפרים, הוא רוצה לדבר.